בהתחלתה היא התעסקה יותר נכון באיסוף ידע ומידע, וגם לקדם הכרה של הציבור הישראלי לנכבה הפלסטינית. תוך מספר שנים אנחנו קלטנו שכיוון שאנחנו מבינים שהנכבה היא אירוע מתמשך, אז יש להתייחס גם להווה ולהשלכות של האירועים שהיו ב-48. וכשנדרשנו לספר גם לעצמנו וגם לקהל שאנחנו במגע איתו, אז מה? מה הצעד הבא? מה אתם חושבים? איך התיקון שאתם מבקשים לעשות במרחב הזה עם הפליטים הפלסטינים ועם העם הפלסטיני יכול לבוא לידי מימוש במרחב עצמו? ולכן התחלנו לחשוב על שיבת הפליטים כאופציה שעליה יתבסס תהליך עשיית הצדק עם העם הפלסטיני. ובהתחלה זה היה מאוד מאתגר לתכנן ולחשוב על שיבה, כי בעבר זה יותר לזכור, זה יותר לתעד את היישובים שנהרסו ולבקר ולעשות פעילויות, ופחות לחשוב ולתכנן. מתוך הלמידה שעשינו, גם בתוך הארגון וגם עם אנשים נוספים, גם פלסטינים וגם בינלאומיים, אנחנו מבינים שמימוש השיבה בנוסף להיותו דבר אפשרי ודבר חיוני כדי להגיע לשלב של צדק, הוא גם מורכב. האתגר שעומד כאן, שאנחנו מתכננים שיבה למקום אחרי 70 שנה מהכיבוש של המקום הזה. עכשיו, התכנון הוא לא רק קשור באיך אנחנו בונים את המקום, איפה שמים את הבתים. התכנון הוא גם קשור באיך אנחנו רוצים שהכפר ייראה. האם אנחנו רוצים את הכפר שיראה בדיוק איך שהיה ב-48? הרי חיים השתנו, אנשים לא מתעסקים בחקלאות, למשל, כמו שזה היה אז. יש הרבה אקדמיים, וגם עוד משהו שהוא מאוד מאתגר, כי עדיין בחברה הפלסטינית הנושא של השיבה, למרות חשיבותו, זה נתפס כחלום, או זה נתפס יותר ברמה הרומנטית מאשר ממש ברמה הפרקטית. אנחנו יודעים שאין היום שום גורם רשמי, פוליטי, מדיני, אפילו לא פלסטיני, ודאי לא ישראלי, וגם לא בינלאומי, שממסגר את החשיבה הזאת של מימוש זכות השיבה. הצעד הזה הביא אותנו להתחבר לארגונים פלסטינים בתוך מדינת ישראל, בראשם ועד העקורים, שהוא בעצם הגוף שמייצג את העקורים הפנימיים בתוך מדינת ישראל, ועוד שני ארגונים חשובים, ארגון בלדנה, שגם הוא פועל בקרב הצעירים הפלסטינים להגברת המודעות על הזהות הפלסטינית בארץ, והאגודה הערבית לזכויות האדם, שגם היא פועלת בקרב הציבור הפלסטיני בתוך מדינת ישראל, ובכללם העקורים הפנימיים. תלוי בהגדרה איך אתה מגדיר שיבה, כי היו כל מיני ניסיונות של שיבה. ב-48 שאנשים גורשו מכפרם ואחרי שנה חזרו וגרו בכפר לתקופה של זמן, מסעיות של הצבא הישראלית הגיעו, שמו בכוח את האנשים וזרקו אותם בגבול. זה היה הרבה פעמים, זה היה בהרבה כפרים. אנשים שמנסים לחזור, מגרשים אותם. זה מובן מאליו שהמסגרת הפוליטית והממסדית הישראלית הציונית היא לא תתמוך בשיבה והיא לא תחשוב על שיבה. בכלל, היא כל מה שהיא עושה ופועלת זה מניעת שיבתם של הפליטים. ככל שהמדינה יותר מוחקת זהות של פלסטינים, יותר מוחקת את ההיסטוריה שלהם ויותר מוחקת את המרחב, כך יותר ויותר פלסטינים וצעירים פלסטינים מרגישים יותר שייכות למקום. אנחנו למדנו שיש סוגים שונים של שיבות. אם אנחנו מסתכלים על המרחב שאנחנו חיים בו היום, יש מקומות פלסטינים שהם עדיין ריקים, והמיקום שלהם הוא בתוך חורשות או בתוך פארקים, שהמחשבה לגבי השיבה אליהם תהיה שונה מהמחשבה על שיבה למקום שבמקום העיירה או הכפר הפלסטיני יש היום עיר ישראלית מאוד גדולה. הטיעון הדמוגרפי הוא אחד הטיעונים. אני חושב שמניעת השיבה על ידי הצד הישראלי היא הרבה יותר עמוקה מאשר עניין של מספרים. כיום חיים בתוך מדינת ישראל כ-300,000 עקורים פנימיים
שגם הם פליטים שגורשו מהכפרים המקוריים שלהם ב-48. מדינת ישראל נמנעת מאז 48 ועד היום להשיב את הפליטים האלה לכפרים שלהם. הרי הם כבר אזרחים ישראלים, והשיבה שלהם למקומות המקוריים שלהם לא תשנה את המאזן הדמוגרפי. אז נשאלת השאלה, למה מדינת ישראל לא מאפשרת להם לחזור למקומות האלה? אני יכולה להבין את הפחד ואת החשש של המיינסטרים הישראלי. זה פחד שמלמדים אותו בבית ספר, זה פחד ששומעים אותו בטלוויזיה, זה פחד שבכל מקום שאתה נכנס ואיך שאתה קורא ומדבר, הם מגדלים אותך על הפחד הזה. הפחד הזה הוא המטרה של המשטר הקיים כדי לשמר את המשטר ואת המציאות הקיימת. התשובות שיש לנו הן בעצם תוצרים של הסדנאות והקבוצות שבדקו את העניין הזה. באופן מפתיע, הרבה פליטים פלסטינים הציעו רעיונות יצירתיים לגבי השיבה שלהם, והם גם נתקלו ונדרשו לשאלה הזאת אם במקום הכפר שלך יש עיר ישראלית בנויה, והיו מגוון של רעיונות ומגוון של תשובות. אפשר לבנות את העיר הפלסטינית במקום הכי סמוך והכי קרוב והאפשרי לכפר המקורי שלהם. אפשר להצטרף למקום שהוא כבר קיים. אפשר, חלקם ביקשו הכרה בסיסית בזכות השיבה שלהם, והם לא בהכרח יגורו בכפר עצמו, אלא יקבלו את ההכרה על הרכוש והאדמה והבית והכפר, אבל יגורו במקום אחר, בעיר פלסטינית אחרת. אוהבים את נצרת, אוהבים את יפה, יגורו ביפה, ולא בהכרח בכפר עצמו. אנחנו משתדלים דרך הסדנאות האלה להעלות את היתרונות של השיבה על המרחב ועל האנשים שגרים כאן, במקום להישאר בביצה של הפחד ושל הבלתי אפשרי. התחום הזה של תכנון שיבה, דמיון שיבה, פרקטיקות של שיבה, הוא דבר שזוכרות התחילה לעשות עם ארגון פלסטיני מקביל בבית לחם, ארגון בדיל. ואנחנו בעצם עשינו תהליך הלמידה קודם כל על פנים ארגונית, ואחר כך ניסינו ללמוד מניסיונות אחרים בעולם שבהם אחרי סיום הסכסוך הייתה שיבה בפועל, וכתבנו ביחד כל מיני מסמכים ופרסומים איך אנחנו רואים בהקשר הפלסטיני את מימוש השיבה בפועל. המטרה של פרויקט עודנה בעיניי מתחלקת לשני חלקים. א', זה לדחוף ולהגביר את השיח על מימוש השיבה של הפליטים הפלסטינים והמשמעות שלה על המרחב. והמטרה השנייה זה לגייס את הקולות ואת האנשים שעוסקים בסוגיית הפליטים הפלסטינים, לא רק לזכות השיבה באופן תיאורטי, אלא למימוש באופן מעשי. אני חושב שפרויקט עודנה מצא אדמה פוריה ומוכנה לקבל את הכיוון הזה של חשיבה על שיבה. הצעירים הפלסטינים שהם עקורים פנימיים ברובם שמשתתפים בפרויקט הזה, תופסים את עודנה כהזדמנות כדי לממש או להבהיר או ליצור את הפנטזיה שלהם על דבר שהוא יותר מוחשי. באמצעות סרט, באמצעות פסל, באמצעות ציור, באמצעות שיר. אני זוכר תגובות מאוד מרגשות של הצעירים עצמם שאמרו בפירוש, זאת פעם ראשונה בחיים שלנו שנכנסנו לשלב הזה של חשיבה על איך תראה השיבה שלנו. אתם תפסו תמיד את המאבק שלהם כמאבק באוויר על זכות השיבה, ואף פעם לא דמיינו איך היא תתרחש ולא אמרו למישהו איך הם רוצים לשוב. התוצרים שהקבוצות בסופו של תהליך למידה וחשיבה הם תוצרים מדהימים, וגם השאלות שהם שמים והנקודות שהם מציעים לעצמם ולציבור לחשוב עליהם הם דברים מאוד חדשניים ומאוד מרתקים. עדיין יש קושי מלגעת ולהתייחס לכל השאלות. והשאלה הגדולה ביותר זה מה יהיה היחס של השווים לאוכלוסייה היהודית שחיה היום בתוך המרחב. צריך לחשוב. צריך לחשוב איך שכאשר הפליטים חוזרים, איך
איך יהיו חיים משותפים פה? איך הם חוזרים? נכון, היום ביפה, בהרבה מהשכונות היפואיות, היום גרים ישראלים. אז מה עושים עם השכונות האלה? מה מוציאים את הישראלים ומכניסים את הפליטים הפלסטינים? כאילו יש הרבה שאלות שהן מאתגרות שקשורות לשיבה. עדיין אנחנו זוכרות, אין לנו תשובה על כל השאלות האלה. אבל אני אומרת שבואו נשאל את השאלות. בואו נתחיל לחשוב. ברגע ששואלים וברגע שחושבים, אז הפחד והחשש הזה, הוא הולך לאט לאט. כי כל הזמן אנחנו, כשמדברים על תכנון שיבה, אנחנו מתמודדים עם הפחד הישראלי משיבה. אבל אנחנו גם מתמודדים עם הפנטזיה הפלסטינית לשיבה. פליט פלסטיני, הסבא של הצעיר שאנחנו עובדים איתו, עדיין מדמיין את הכפר שלו כמו שעזב אותו ב-48. ועדיין מדמיין את הבית שלו ליד המעיין וליד עץ הגפן, והוא חולם לחזור לשם. כשאנחנו מתחילים לחשוב על שיבה בפועל, אנחנו בעצם מנפצים את הפנטזיה הפלסטינית ברמה הזאת. כי פלסטין של היום אינה פלסטין של 48. והשיבה תהיה ככל הנראה לפלסטין אחרת. הצעירים הפלסטינים חיים, היום הם חיים בתוך משטר שמאוד גזעני. הם חיים בתוך חברה מאוד אלימה. וחלק מהרצון של השיבה ושל לחזור זה גם שינוי המרחב, שינוי הממסד ושינוי המשטר ועשיית צדק. זה אומר שהקבוצה שהיא שולטת ושהיא בעלת הכוח, היא צריכה לוותר על הרבה מהכוח שלה, במטרה לקיים חיים ומשטר שהוא יותר שוויוני וצודק. זה שיש קבוצה אתנית מסוימת שדורשת בכל מחיר שתישאר רוב, דבר שהוא לא מקובל עלינו. ולכן אנחנו רוצים לפצח גם את התפיסות האלה שהן בעינינו תפיסות גזעניות ולא מקובלות ולא מתנגשות עם הדבר המוסרי והבסיסי ביותר של אחת הזכויות מזכויות האדם, והיא זכות השיבה. כן, זכות השיבה, מימוש זכות השיבה, תשנה את המאזן הדמוגרפי. אנחנו רואים שזה דבר טבעי, שבמרחב יש קבוצות אתניות שונות, שהמספר של בני כל קבוצה לא ייקבע בכוח ובאלימות. אם זה המצב, אז זה המצב. זאת אומרת, המאזן הדמוגרפי ישתנה. זו דווקא הזדמנות בעינינו, שהציבור הישראלי או הצד הישראלי בתפיסה הציונית, במקום להישאר כגורם כובש ושולט בכוח ומקיים משטר, אפילו משטר אפרטהייד במרחב הזה, זאת הזדמנות להסדיר את המקום שלו בתוך המרחב כקבוצה טבעית, כאזרחים שרוצים לחיות כאזרחים שווים ולהשתלב במרחב. אנחנו מאמינים שגם הכיוון הזה של לימוד וחשיבה על שיבת הפליטים הפלסטינית תחלחל גם בתוך החברה באופן הדרגתי, כך שרוב האנשים, או לפחות השיח הדומיננטי, יהיה סביב איך השיבה תתממש, ולא רק להתווכח על איך למנוע את השיבה, ואם הזכות היא זכות קיימת או זכות לא קיימת. אחד הסממנים המובהקים של הרדיפה של האוכלוסייה הערבית היא הוצאת התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. אין הדעת סובלת להוציא תנועה פוליטית רחבה ביותר מחוץ לחוק, ללא שום שימוש בשום טיעון, לא פלילי, לא ניהולי, שום דבר, אלא זה בא רק ורק כדי לשרת את המטרות הפוליטית, את האג'נדה הפוליטית של ראש הממשלה ושל הימין בישראל. נסגר והוחרם כל הכסף של העמותה ונלקח. כסף של תלמידי פסיכומטרי, כסף של סטודנטים שהיו אמורים לקבל מלגות. העמותה יש לה ניהול תקין כל שנה.
הפיקה ניהול תקין מרשם העמותות. פתאום ב-17 החרמת כל הנכסים וסגירת העמותה. אני שואל את עצמי, האם עזרה לסטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? האם קידום זכויות סטודנטים ערבים היא עבירה על החוק? עקב סגירת החברה אנחנו עדיין מקבלים מאות טלפונים מבתי החולים, מהמשפחות, מהיתומים. החברה לאורך השנים ממנה וסייעה בתחום המוניטרי ל-23,000 יתומים. אנחנו מדברים על הוצאת מוסד אל-בלאג מחוץ לחוק. המוסד נהל את עיתון סוט אל-חק ואל-חוריה, את ירחון אשראקה, שהוא ירחון משפחתי, סוציאלי, מכון המחקר המודרני. לכן פוטרו מעבודתם 45 עיתונאים שעבדו בעיתון אשראק, בעיתון סוט אל-חק ואל-חוריה ובירחון אשראקה. לכולם יש תעודת עיתונות ממשלתית. אני חושב אחרי שהוא איבד במידה מסוים בנה רבה את הסיפור של האיום האיראני אחרי ההסכם בין המערב לבין איראן, הוא עכשיו מתלבש עלינו. לכן עכשיו יש רדיפה פוליטית לעמותות השמאל כמו בצלם, כמו שוברים שתיקה, ולא רק לתנועה האסלאמית, לא רק לעמותות החברתיות האימוניטריות שהוציאה מחוץ לחוק. ועדת המעקב העליונה הודיעה או הכריזה על ה-30 לינואר, סוף החודש הזה, כיום בינלאומי לתמיכה בזכויות של האזרחים הפלסטינים בישראל. ב-30 לחודש יערכו כינוסים בכ-30 בירות בכל העולם, בכל היבשות, בשתי האמריקות, באירופה, באסיה, באפריקה, על מנת להזדהות עם זכויותיהם ועם דרישותיהם של האזרחים הערבים במדינת ישראל. חוץ מהיום הסולידריות ב-30 לחודש, איזה עוד צעדים ועדת המעקב מתכננת כצעדי מחאה או מאבק פה? השאלה בעצם אומרת הרבה בתוכה, שהתקשורת מתעלמת ממה שקורה בקרב הציבור הערבי. אנחנו מאז ההחלטה על איסור העמותות ואיסור התנועה האסלאמית, אנחנו קיימנו עשרות פעילויות, כולל שביתה כללית, כולל תהלוכות. מסיבת העיתונאים שקבענו באחד מבתי המלון בירושלים המזרחית, באה המשטרה ולא הכריזה שמסיבת העיתונאים היא בלתי חוקית, אלא עמדה בפתח בית המלון ומנעה מהעיתונאים להיכנס למסיבת העיתונאים. זה דבר פשוט הזוי לחלוטין. אם מחברים את הדבר הזה עם הוצאת המוסדות העיתונאים, את עיתון סוט אל-חק ואל-חורי, שבו עובדים 45 עיתונאים, שיש להם תעודות של לשכת העיתונות הממשלתית, ויש את השתיקה הזו בכלי התקשורת בישראל, אני חושב שזה אות עניות או סימן עניות התקשורת הישראלית, שאינה מזדהה עם שמזדהים עם עמיתיהם הערבים שנרדפים על ידי ממשלת ישראל. יצאתי משנת שירות בסדרות, ראיתי שם ילדים שגדלים באזור של מלחמה, ראיתי את ההשפעה של זה עליהם, את הפחד, את השנאה שיש לפעמים. הבנתי שאני לא רוצה לקחת חלק, לא לתרום להמשך השנאה והפחד ולא לקחת חלק בכיבוש. המסר של תאיר הוא מסר שבעיקר אומר שאנשים צריכים להטיל ספק בדברים שמלמדים אותם בבית ספר שהם מובן מאליו. אם אתה לא מסכים עם הצבא, למה הדבר ברור מאליו הוא לא פשוט לא להיות בו? למה בכלל לנסות לשנות מבפנים? אני איש ארץ ישראל השלמה, תומך בהחלת ריבונות על יהודה שומרון ועזה, אני אפילו פעיל למען הר הבית, מה שאתם לא רוצים. אבל לצד כל זה, ולמרות שאני מילואימניק פעיל, אני תומך בסרבנות מצפונית, גם של אנשים מהשמאל וגם של אנשים מהימין. בכל מקום שהוא, אנשים ששמדו על המצפון שלהם ועל המוסר שלהם ואמרו עד כאן, אלו אנשים שהפכו את החברה לחברה טובה יותר, שהעלו את הרמה המוסרית שלה לרמה גבוהה יותר. וזה לא משנה אם הם אנשים שהגיעו מהימין או אנשים שהגיעו מהשמאל. כולנו חיים בחברה שמצפה מאיתנו כן ללכת, כן להצטיין בצבא, כרטיס ביקור לחברה הישראלית. זה במידה מסוימת כמו לצאת מהארון, ילד שמצהיר, אני מתנגד לצבא, מתנגד לכיבוש.
זאת יציאה מאוד אמיצה מהארון, ואתה מסתכן באובדן חברים ובאובדן מקומות עבודה. אנחנו רק התחלנו להיאבק! צעיר, את ככה, בלשון הציונית, את חלוצה גדולה מאוד. אבל זה חלוצה של שלום ושל שוויון ושל אומץ ושל דוגמה ושל חברות ושל אהבה. התרחש הרצח, כיצד הוא יצא מתא השירותים. במילים אחרות, חוקרי המשטרה סיפרו לרומן איך ביצע רצח. באותו תא השירותים תם ונשלם הקייס נגד רומן. גם בפרקליטות יודעים את זה, אך הם נצמדים לאגדה שסותרת את המדע כדי להגן על הפושעים האמיתיים. אני לא הגעתי לכאן כדי לשכנע את המשוכנעים. אני כאן כדי לדבר בשמו של רומן ולזעוק למען חפותו. על פי סדר הדין הפלילי, חשוד, בוודאי ובוודאי ברצח, צריך להיחקר מרגע שרגלו דורכת בתחנת המשטרה בשפת האם שלו. מה עשו חוקרי הפרשה? חקרו אדם שהשפה שלו, אפשר להגיד במקרה הזה, העברית שלו היא לגת. חלק מהמילים הוא לא הבין אותם בעצם לאשורן, וחלק מהמילים הוא הבין אותם כך שהם התפרשו אצלו הפוך. המדובב מסביר לו, מקופף ידיים, מקופף רגליים ועושה לו ככה, אחר כך הולך אחורה וממשיך ומסביר. תסתכלו ביוטיוב, אתם תראו את ההילוך האיטי, לא צריך להסביר לכם, אתם תראו לבד. המדובב ממשיך ומסביר, ובסוף דרומן שואל, זה בסדר? ככה זה, ככה זה, ככה, ככה זה, בסדר? המדובב אומר לו כן. יש לנו פרטים מוכמנים, אבל מסתבר שאת כל הפרטים המוכמנים, את כולן, אנחנו מצאנו איך החוקרים והמדובב נותנים לו את הפרטים המוכמנים. איך הם נותנים לו? או שאומרים לו, או שרומזים לו, או שמראים לו את כל הפרטים המוכמנים. היד השמאלית של תאיר חתוכה בעומק של 3.5 סנטימטר. זדורוב לא ידע על זה כלום, לא מזכיר את זה. דפיקות בראש מאחורה שנתגלו במכון הפתולוגי, אבל התגלית הזאת הגיעה למשטרה רק לאחר השחזור, לכן הוא לא יכול לשחזר את זה. איפה הנחת את הגופה? הוא מניח אותה על הרצפה, היא הונחה על האסלה. יש עקבות נעליים בדם על האסלה, על הניאגרה, שהמשטרה מסכימה איתי שזה לא עקבות נעליו של זדור. אז לכל הרחוק, של מי זה? אנחנו מאמינים בבית המשפט, אבל בית המשפט לא יכול לפסוק דין צדק אם הוא דן בראיות בדויות. בסופו של דבר, זו מערכת שבוחרת את עצמה, מערכת
שמשבטת את עצמה, והמשמעות של העניין הזה היא שהמערכת הזו לא חייבת לכם שום דבר. זו מערכת סגורה, גם מערכת בתי המשפט, גם הפרקליטות, גם חוקרי המשטרה, כל המערכת הזאת בסופו של דבר זאת מערכת במעגל סגור, שבסופו של דבר מחויבת אך ורק לעצמה. אגב, גם התקשורת. גם התקשורת בסופו של דבר משתפת פעולה עם העניין הזה. בשום אופן לא תמצאו את התקשורת תוקפת את בית המשפט העליון על הנקודה שאני עכשיו מדבר עליה. ככה זה עובד, הממסד בכללותו הוא ממסד שמסרב להודות בטעויות שלו. הממסד שומר על עצמו, אחד שומר על השני שם, כולם, גם שופטים, גם פרקליטים, גם משטרה, גם רשות המיסים וגם מבקר המדינה, כולם יודעים על פשעים שקשורים לכל מיני גופים מטונפים בתוך המדינה הזאת ולא עושים דבר. חברים, עשרות אלפי אנשים נמצאים פה בכלא, כולל רומן זדורוב, שלא צריכים להיות בפנים, ואנחנו נמשיך לצעוק כולנו רומן זדורוב. העם דורש צדק לזדורוב, העם דורש